הלקסיקון של ההיפ-הופ ריפ-הופ טדי וביבו לא נולד הבן זונה שיעשה לי ביט-בוקס פועל הלינוקס מתחרים שלי על דדלוק שופל עוד בוקס אני כמו מולדר בלי פוקס כמו סכין בבית המרכז תחכה לי עוד דקה תראה תשמע רפ אמיתי ולא צלילי המועקה גם אצלנו בקריות יש אנשים עם בעיות וראש העיר הוא מיליונר והוא פועל על סוללות כבר אין דרכים קלות אז אני הגעתי עם קללות וחבר'ה עם עלות יאללה בוא נפרק את הבני זונות חלה שאלות לדחוף עוד בירוקרטיות זולות מסובב את הגרונות ב-360 מעלות בשביל להצליח בארקות אתה צריך שני דברים שיקראו לך נאונאצי ושלא יהיו לך חברים לא תראו אותי כותב לאנשים מאושרים כי אנשים מאושרים שומעים רק חרא של דברים אני מוכר איברים בשוק השחור הולך תמיד קדימה לא נופל לאחור לא זוכר את הפעם האחרונה שלא הייתי שיקור זוכר רק שקיימתי יחסי מיני מסור נוסע 150 מה זה רמזור יורה באנשים כן אני גנגסטר גיבור שוכב עם נשאים של איץ בשביל ההומור דוחף לאחותי הקטנה גולות לחור מקיא ליטרים של דם הכי ישר לקיור אומר את הדברים שמפחדים לאמור מצידי שכל הסצנה תבוא למצוץ לי את הצינור אני אביא לכפר הבן אדם האפור הבן אדם האפור הבן אדם האפור מה עוד קטע עכשיו? סמה הלקסיקון של ההיפ-הופ טריפ-הופ רויאל בודדת כמו ציקלוב שרל כמו קסינל עם אני היפ-הופ נוזל כמו סירו עוזר מילים בצ'יפ צ'ופ הכל טיפ-טופ מיליון באים מולי אני תופס חור מלך של הנונסנס בבא ברייק דנס דבר כל כך הרבה שטויות שאני מפחד להיכנס חבל שאין יותר דברים שמתחרזים לי בנס כי יש כל כך הרבה תלונות מהבחורות שאני אונס אוקיי P-O-P-R כן אתה מאזין שוב להביא לכפר זה הסיפור שלא התחיל והמסע שלא נגמר עם השירים שלי גורמים לך לשלוף את העולר אתה בטח תוהה על מה לעזאזל הנשאר ואם היו לי את התשובות ודאי הייתי מאושר אבי לא יכולת לעשות לי ביט יותר מחורבן אני סוחר בנשים בשוק השחור מלמד את החיים שלי לדקור בכינור שולט תאוד מנור כותב ניגון בסימז'ור ואז הולך לעולם ליד שמאל ולא יוצא דבר מאחור אני כיסחתי אנשים מתחת לבלוק תרסק על המילים כמו מסור גרוע כמו מוות בעריסה לתינוק לא מתאים לך תמצוץ את השמוק האנשים האפורים כבר לא רואים מרחוק לא רואים מרחוק לא רואים אין דילי תנאו הלוואי הייתה לי גיטרה תנאו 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 תנאו